אחרי ההצלחה הרבה לגירס 3 וגלקסי וואץ', סמסונג הציגה לאחרונה גם את הגלקסי וואץ' האקטיב, מעין מהדורה ספורטיבית מוזלת לשעון הפופולרי שלה. מה יש בו או חשוב מכך? מה חסר בו? בביקורת המלאה. במבט ראשון, דגם האקטיב אינו נראה כשעון ספורט, והוא קטן בהרבה בהשוואה לגלקסי וואץ'. אולי זה בגלל המסך שצומצם ל-1.1 אינץ', או אולי בגלל שאין בו את טבעת הניווט המפורסמת. העיצוב נראה אלגנטי ומעודן, אך בשל גודלו, הוא לא יתאים לכל אחד, ובטח לא לבעלי ידיים גדולות. מי שיהנה ממנו אולי יותר, הוא קהל הנשי שעד כה נאלץ להסתפק בשעונים גדולים ומסיביים, שכן הוא נראה קצת שברירי. אבל למרות זאת, יש לו זכוכית מסוג גורילה גלאס 3 שכמורה לצדדים, הנועדה להגן עליו מפני שריטות ונפילות. יחד עם זאת, יש לו גם אטימות למים ועמידות בתקן צבאי. כל אלה אמורים למנוע מצב שבו השעון יישבר או יפרק בעת השימוש בו. המסך הוא מסוג אולד איכותי מאוד, ונראה היטב גם ביום שטוף שמש. אולם המסגרת השחורה סביב המסך היא גדולה ועבה יחסית, וחבל שהוא לא נמתח כמעט עד הקצה. מערכת הטיזן שבתוכו כמעט שזהה למה שראינו בגלקסי וואץ'. היא מספקת גישה מהירה ונוחה לשלל הפונקציות בשעון, כמו גם גישה להתראות מהטלפון ומענה מהיר לשיחה, בין אם זה בחירה מתוך הודעות מוכנות, שליחת אמוג'י או הקלדה במקלדת הזהירה. החיסרון הבולט שמצאנו בהשוואה לגלקסי וואץ' הוא שלא ניתן לעלות לשיחה דרך השעון, שכן אין לו רמקול או מיקרופון. גם החוסר בחוגה מעט מפריע בניווט בין התפריטים, ונדרשים כמובן להשתמש בכפתורים הצידיים שמאפשרים חזרה או גישה למסך הבית. מבחינת חיי הסוללה, השעון הספיק לנו לכיומיים של שימוש בסיסי. זה לא נחשב זמן רב במיוחד, וכי הפעלת מצבי הספורט השונים, הזמן יתקצר בהתאם. הטעינה מתבצעת דרך מטען מגנטי, וזמן הטעינה הוא כשעתיים פלוס. מה שנחמד הוא אם בבעלותכם גם גלקסי S10 אפשר להשתמש בו לטעינה הפוכה, כלומר להניח את השעון על גב הגלקסי. לא בטוח כמה זה שימושי, אבל זה בהחלט מגניב. הרצועה מיוצרת מסיליקון נעים למגע, כאשר הנעילה מתבצעת על ידי הכנסת הלשונית אל מתחת לרצועה, ממש בסגנון של שעוני אפל. הגלקסי וואץ' אקטיב מתאים למי שמחפש פתרון של שעון חכם קטן ואלגנטי, שאינו בולט במיוחד על היד. יש לו את רוב המאפיינים של הגלקסי וואץ', למעט טבעת הניווט או היכולת לשוחח דרך השעון, וגם הסוללה מעט יותר חלשה. מחירו הוא קצת פחות מ-1,000 שקלים, מה שהופך אותו לשעון החכם הזול ביותר של סמסונג כיום.